היום קבעה מדינת ישראל שיהיה יום זיכרון לחללי צה"ל. ונשאלת שאלה בעולם החרדי, וביותר בזמנים האחרונים, האם צריך לכבד יום זה, או שצריך להתנכר אליו מכל וכל? ואיני מדבר בגלל שהוא נדחה או לא נדחה, אלא מעצם הרעיון לעשות יום זיכרון לחללי צה"ל שבאים להגן על מדינת ישראל. אנחנו קודם כל רוצים לומר, לפני הכל, את הכתוב בזוהר הקדוש על עניין אותם אלה שנהרגו על ידי עמים אחרים. ואומר הזוהר הקדוש שהעולמות העליונים מחולקים להיכלות בגן עדן, וכל אחד שנכנס בגן עדן נכנס לפי מה שעשה פה בארץ. אומר בבראשית ובסולם אות י' ז', ונוסע מהיכל זה, מהיכל השלישי, ונכנס בהיכל הרביעי. כלומר, אחר שמשתלם בכל האורות שבהיכל הג', הוא יכול להיכנס להיכל התפארת, שהוא ההיכל הרביעי. ותמן, שם, כל אינון נבלי ציון וירושלים, וכל אינון כתולת ישר אמין עובדי כוכבים ומזלות. אומר ושם, כל אלו אבלי ציון וירושלים, שהתאבלו על ציון ועל ירושלים, עם כל אלו שנהרגו על ידי עמים אחרים, אקום, שאר העמים. זאת אומרת, לא שהם היו דתיים, לא שהם היו אנשים שעשו איזה שהם מצוות מיוחדות. עצם זה שהעמים אחרים הרגו אותם, הם נמצאים בהיכל התפארת, בהיכל הרביעי של גן עדן. פירוש, כל העמים חוץ מעם ישראל. כאלו שנהרגו על ידי עמים אחרים, יש בהם קדושה גדולה עד שנשמותיהם עולות למען וממשיכים אורות הגבוהים שבהיכל הזה. והם זוכים בהם. וגם אבלי ציון וירושלים מחוברים עמהם. והיו שר יובחים, משיח הרואה את אבלי ציון וירושלים וההרוגים של האומות, הוא מתחיל לבכות. ואז כל הנשיאים, כל אלו הנשיאים מזרע דוד, כולם אוחזים בו ומנחמים אותו. עד כדי כך גדולה מעלתם של אלו שנהרגו על ידי עמים אחרים, וביותר שבאו גם להגן על עם ישראל, ועל ידי כך נהרגו על ידי עמים אחרים. רק כדי שיהיה לנו מושג, אומר למשל בהיכל החמישי, שנמצאים כל אלו בעלי תשובה שלמה ששבו מחטאיהם. ונתנחמו בהם, כלומר שעשו תשובה מאהבה, לא סתם תשובה משגגה, תשובה מאהבה שכל זדונותיהם נעשו להם לזכויות. וזה עוד היכל חמישי, היכל יותר נמוך מאותם היכל של אלו שמתו על ידי עמים אחרים. מי למשל נמצא שם? מנשה מלך יהודה שעשה תשובה שלמה על חטאיו, וכן הלאה. בהיכל השישי, למשל, הוא היכל החסידים. מה זה חסיד אומר הזוהר? ראינו שאומר ששלי שלך ושלך שלך. ומתאר פה בזוהר את המעלה הגדולה של ההיכל הזה. בגובה היכל הזה אומרים, עומדים אברהם אבינו, שמידת החסד, ויצחק אבינו, וכן הלאה. מקום מאוד מאוד גבוה. וכל זה, אנחנו רואים, ויש לזה עוד המשך, וכל זה אנחנו רואים, שאומר לנו הזוהר הקדוש, שאלה שנהרגו על ידי עמים אחרים, הם במקום מאוד מאוד גבוה. אז צריך לכבד את זכרם או לא? התשובה היא ודאי שכן. אבל זה עדיין לא עונה על השאלה הראשונה שלנו. איך נקבע סדר היום של עם ישראל? האם על ידי
המדינה החילונית או על ידי הדת? מי קובע את הערכים של העם היהודי? האם מדינת ישראל או עם ישראל? או שזה אותו דבר? יש ויכוח בתוך העם שלנו. אם תשאלו את סאטמר, אז הם יאמרו שהמדינה החילונית ואסור להתקרב אליה ולגעת בממשל. מה שרוב העולם החרדי אמר עד לפני הרבה שנים. עד לפני לא הרבה שנים. אבל אנחנו רואים שהעולם החרדי כן מתערב בממשל, וכן נהנה מהעולם, מהמדינה, שנותנת הרבה תקציבים, ונותנת הרבה כסף, ובונה בניינים וכבישים, ולוקחת ארנונות וכדומה. אבל לא רק המדינה החילונית, אלא שמשתתפים איתם בכל התחומים. אם היו מתנערים מהם לגמרי, לא, מאלה. אנחנו רואים שכן, יש כאלה שיותר קיצונים, יש כאלה שפחות. והצד השני, שזה צד הציונים, היהודים החילונים, שאומרים שצריכים להשתתף לגמרי, ואלה שבאמצע המזרחי, שאומרים שוודאי צריך להשתתף עם המדינה ולשמור על הדת. אז איפה אנחנו עומדים בכל זה? מה הנכון? הנכון הוא שכל יהודי, כולל המנהיגים שלנו, שבאבונותיהם הרבים הולכים בדרך חילונית, שבן גוריון וחבריו שעשו דברים שלא יעשו לעם היהודי, שרצו בכוח הזרוע ממש בטוטליטריות, כמעט נפשעת, להעביר את העם מדתו. אז מצד אחד הם עשו דברים גדולים, שהם באו וכבשו את הארץ. אבל הרבה דברים מתחילים בשלילה וניתנים דרך הקליפה, אבל זה לא אומר שצריך להמשיך לאכול קליפות. בגלל שהקדושה הזאת של מדינת ישראל, עם ישראל, באה דרך קליפה כזאת חילונית, זה לא אומר שצריכים לומר שכל העם הזה והמדינה הזאת היא רק אותה קליפה חילונית. עכשיו הקליפה החילונית הזאת היא באה וקובעת לי יום, שאומרת לי, ביום הזה יש יום זיכרון לחללי צה"ל. צבא הגנה למדינת ישראל. האם צריך להגן בכלל מדינה כזאת שרוצה להשתית בכוח הזרוע את הצד החילוני על עם ישראל, שרוצה להמיר את עם ישראל מדתו, עד כדי שאחד המנהיגים הדגולים שלהם אומר, לא עוד עם לבדד ישכון, שנהיה כמו כל הגויים? האם אנחנו מותר לנו להשתתף בחגיגה החילונית הזאת? אגב כך, לא זה הנושא, אבל אגב כך אני אזכיר גם את יום העצמאות, שלא בכדי הוא משוייך ליום הזיכרון, שכל מה שהם מבינים שהאנשים האלה נפלו, זה בגלל המדינה החילונית, שאת העצמאות שלה הם חוגגים כאילו זו עצמאות, כאילו זו יציאה, לאיזושהי עצמאות מעבדות. אבל לנו כבר היה יום העצמאות. לנו לא שבעה ימים היה יום העצמאות, אנחנו חוגגים הרבה. אצלנו פסח זה יום העצמאות. זה העצמאות שלנו של יציאה מעבדות לחירות. כי אז האדם יוצא מהתפיסה הגשמית, מהתפיסה המדעית החילונית, מהתפיסה שכל מה שנתפסו דרך החושים וההיקשים הנובעים מהם, ויוצא לבחינה חדשה, לבחינה שיש רוחניות בעולם, יש בורא בעולם, יוצא מהעבדות של מצרים, של המקום הצר של האנוכיות. זה פסח, זה יציאה מעבדות לחירות אמיתית, זה היום העצמאות האמיתי של עם ישראל, לא של מדינת ישראל, של עם ישראל. והם אומרים לי, עכשיו אתה תחגוג את המציאות החילונית, וגם תדע שכל אלה שמתו שנמצאים בהיכל הרביעי, שיהיה זכרם ברוך, אתה צריך לחגוג אותם, אגב, מה שהם קיימו לנו מדינה חילונית. אז איך אני יכול להסכים לזה בתור אדם דתי? אז אני צריך להחליט, מה זה עם ישראל? האם ישראל הוא עם שמה שמייצג אותו זה הדת, או מה שמייצג אותו זה איזושהי התלכדות חילונית, זמנית, שנוח לנו, כי אחרים רוצפים אחרינו.
אז הנופלים זה דבר עצום, אבל לא דרך הקליפה, לא דרך המבט הקליפתי שרואה את זה העם החילוני, שרואה את זה החילוניות. אז כמו שאני מסתכל על דבר יפה, שאני יודע שבתוכו הוא דבר עצום וגדול, ואחרים, ילד קטן מסתכל על זה ואומר, ומסתכל רק על הקליפה החיצונית של זה. אז לא אכפת לי שיסתכל על הקליפה החיצונית. אז אני אומר לו, אני שותף איתך. במה? בזה שהם קדושים, כי הם בשבילי מייצגים את עם ישראל, לא את המדינה. את עם ישראל. אתה רוצה דווקא ביום הזה, אני לא אהיה קטנומי איתך. לא אכפת לי, תחגוג ביום הזה, אני מוכן גם לעשות איתך את הסימנים קצת, קצת רק כדי להראות לך, שאני לא מתנגד לרעיון בפנימיותו. כי בפנימיותו הם אנשים עצומים וגדולים, נשמות גדולות מאוד. אלה שמתו על, ממש על קידוש השם, על קידוש עם ישראל, לא על קידוש מדינת ישראל. לא טוב למות בעד ארצנו, טוב למות בעד עמנו. יש הבדל גדול מבחינתנו. כי עם זה נפש, זה מושג רוחני. מדינה זה מושג חילוני. אנחנו לא בעד המדינה, אלא בתנאי שהיא מייצגת את העם. היא לא מדינה לכל העמים, היא מדינה לעם היהודי.